קו אמת זה קו ישר. הולך בתום, הולך בטח. קו ישר. כל הצרות מתחילות, רבותיי, זה מעקש דרכיו וילוות. מתחילים קצת לסתות. האלוהים עשה את האדם ישר. מה זה ישר? אמת. והם ביקשו חשבונות רבים. תראה, הקדוש ברוך הוא לא התכוון במצב כזה. ופה לא, פה התורה לא התכוונה. הוא יודע שאר הכוונות. מתי התכוונו? מתי לא התכוונו? היי, אסור, מותר, נגמר, אין סיפורים, אין תירוצים. אסור, זה אסור, נגמר. כל התירוצים האלה, רבותיי, זה שורשם ליצנות. יצר הרע, איך קוראים לו? ליצן. אם ללצים, הוא יליץ. שימו לב איזה לשון נקטה הגמרא על יצר הרע. אם ללצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. מה זה ענבים? אמת. מי שבן אדם אמיתי הוא ענב. מי שאמיתי הוא ענב. למה? הוא לא מחזיק כתיבות הנפשי. רגע, זה... בוא נלך לפי האמת. יש משהו שהוא משלי? שכל זה אני נתתי לעצמי? מי נתן לך חוכמה? יאיב חוכמה לחכימין ומנדעה ליודעי בינה. מי נתן? הוא. יש משהו בעולם הזה שאני נתתי לעצמי? על מה אני יכול להתגעוד? עושר? הוא נתן לי. חוכמה? הוא נתן לי. כאילו, איפה אני בתמונה? הפוך. אדם שקיבל מהקדוש ברוך הוא יותר, הוא חייב לקדוש ברוך הוא יותר. אני אמרתי בזה פעם משל פשוט. יכול להיות, רבותיי, שאדם קיבל הלוואה מהבנק מיליון דולר, הוא מתגאה לחבר שלו ואומר לו, אני קיבלתי הלוואה מיליון דולר, אתה קיבלת הלוואה 100,000 שקל. נכון? אתה קיבלת 100,000. אני קיבלתי 100,000, אתה קיבלת מיליון. אבל בוא נחשוב הפוך. אתה חייב לבנק מיליון, ואני חייב רק 100,000. זה קצת יותר מסובך. זאת אומרת, אתה קיבלת מהקדוש ברוך הוא קצת כסף, אני קיבלתי הרבה. אתה יותר חייב לקדוש ברוך הוא ממנו.